מה אתה ממליץ? תעלי רגיל? יש את התעלי שיש בו כזה הרבה תבשילים. יש לנו בלק פנר שזה... אני מת על זה. זה תבי אחד. זה בלק פנר אחד? כן. ונן יש לכם פה? זה בא עם ה... זה בא עם הכל. אפשר לעשות נניח, אם אתה מביא טעלי, אפשר לעשות נניח לא חריף. זה חופצי, שהוא יהיה לא חריף. בגדול החריף הוא במקבלים יותר, כן. תם לישראל. סבבה. איק צהרה נבואת, פיאר סה דקה מוג'ה. של הגבר, היא לא יודעת איך להגיב לזה. הצ'אטני הזה הוא חריף, וזה יוגורט, אם משהו חריף מחזה זה, וזה מנגו כבוש, זה קצת לאמבר. תנסי. זה תבשיל של גוב פיזמר, דל זה תבשיל צהובות, אורז, שירה, טאפדאק זה קרקל. זה כמו מקסיקני. वो मेरे सामने बैठी है मगर उससे कुछ बात ना हो पाई है מחסל את המלאי חופתה. אבל איפה פניות? זה מלאי חופתה. זה מדהים. אום. کہتی نہیں اس کی آنکھوں